פיקרינג, הגעתי למסקנה שברגע שאני מניח לאישה להתיידד איתי, היא מיד נעשית קנאית, חשדנית, טרחנית, בקיצור, יצור בלתי נסבל. כן, גם הגעתי למסקנה שברגע שאני מניח לעצמי להתיידד עם אישה, אני עצמי נעשה אנוכי ועריץ. אז הבט בי, רווק מושבע וקרוב לוודאי שגם אשאר כזה. אחרי הכל, פיקרינג, אני אדם מאוד רגיל, שאינו דורש דבר, רק שיניחו לו תמיד לחיות כפי שנוח לו ולעשות כרצונו. אדם רגיל אני, פשוט כמו כולם, אשר אוהב לחיות בלי צרות, בלי לקבל הוראות משום אדם. סתם אדם מאוד רגיל. אך, אם תיקח לך אישה, מיד תתחיל הפרשה. מסביבך היא תקפץ, את הבית תשפץ, כל נמרצת שאפילו לשפץ תתחיל אותך. כן, אם תיקח לך אישה, יחיש תודיע בחיוך שאתה הוא המנהיג ואתה הוא המחליט, וברגע שגמרת היא עושה מה שאמרת, רק הפוך. אתה רוצה לקרוא את שייקספיר, היא תפטפט על אהבה. אם יש קונצרט אז כל הערב ילך לו על חיפוש כפפה. כן, אם תיקח לך אישה, תהיה לך בגרות קשה. אם אדם רוצה סיוט, יתחתן לו לבריאות. אבל למה לי אישה אם יש לי כבר רופא שיניים המחאיב חצי ממנה בלי קביעות? אני אדם מאוד עדין, חברותי שקט, צנוע, שבע רצון מכל דבר, ובאורכיי תמיד זורמת אהבה לכל בשר. אדם סבלן אני, סימפטי וחביב, אדם שמימיו כל חייו לא הוציא אף מילה גסה מפיו. סתם אדם מאוד עדין. אך, אם תיקח לך אישה, מיד חולף את הבושה, ולפתע תדבר בסגנון עשיר יותר, כי פתאום לצוץ יתחילו המילים שאין אפילו במילון. היית איש ביישן צנוע, לוחש בקול ענוג ורח, פתאום יוצאות מילים מפיך שמהן יסמיק מלאך. כן, אם תיקח לך אישה, כבר לעולם לא תיבשע. יבוסם לו לזכר אם עינוי כזה יבחר, אבל אם איבוד לדעת, למה דווקא עם טבעת גיליוטינה היא דבר פחות יקר. יושב לו בכל ערב בחדרו המרווח, אני אוהב דממה ושקט כמו בקבר שנשכח. אדם חושב אני, מלא רעיונות, אוהב להסתגר, מתנזר בלי רעשן המבחיל של הבריות. סתם אדם מאוד שקט. אך, אם תיקח לך אישה, אתה מזמין לך פלישה. יבקרו אותך גדודים, ידידות וידידים, לשיחה או לפטפוט על הנושא, למה בעל עצבני? ומשפחה יש לה גרנדיוזית שתבקר אתכם תמיד, ויש לה אמא קולוסלית עם כל שמנפד זכוכית. כן, אם תיקח לך אישה, כן, אם תיקח לך אישה, כן, אם תיקח לך אישה, לעולם אישה הביתה לא אכניס. יאה.